לא תמיד רוצץ ככה, עשית לי סחרחורת, בוא שב פה, שב רגע, תרגע, נתחיל מההתחלה. בוא הנה. שב, אני אומר לך. יפה. עכשיו מההתחלה, איפה חזי? לא יודע. זה שתי ממצדיקים לקחו אותה עם התוכנה של מלכה. מה זה לקחו אותה? עצרו אותה בגלל התוכנה? אני חושב לי שזה יותר קשור לבעיית סמים. איזה בעיית סמים? צריכה להיות ילדה טובה, חזי הזאת. ילדה טובה, כן, בעיקרון. פשוט אני... אתה מה? אני פחדתי שהיא לא תצליח לפצח את התוכנה, אז... אני... אתה מה? נתתי לה קצת יאבא, אבל לא ידעתי שתיקח את זה כמו גרעינים. אתה מה? זה לא היה רעיון טוב, עכשיו אני מבין את זה. תגיד לי, אתה אידיוט? אני אמרתי לך להיזהר, נכון? אמרת לי שאפשר לסמוך עליה. אפשר לסמוך עליה, היא אחלה, זה לא קשור אליה. זה באשמתי. בטח זה אשמתך, הרסת לה את החיים. תגיד לי, מה אתה חושב, שאני איזה גאון מחשבים שיכול לפצח את החרא הזה לבד? למה, בגלל שמלכה אמר לך? בסדר, בסדר, תרגע, תרגע. קודם כל אתה חוזר מחר לצבא. מה? אין מצב, אני לא נכנס לכלא, אני לא בנוי לזה. מה זה לא בנוי לזה? אתה אל חריזי, לא? תקשיב טוב, היא כבר בחקירה כמה שעות. אם הייתה מוציאה את השם שלך, כבר הייתה פה ניידת בחוץ. אז כנראה שהיא יותר חזקה ממה שאתה חושב. בסדר, עד הבוקר הם יכולים לשבור אותה. או שכן או שלא, תתפלל שסמכת על הבן אדם הנכון. אבל הדבר האחרון שאתה עושה עכשיו זה נפקדות. אתה לא נותן להם סיבה לעצור אותך. בסדר. אני יכול לזייף גימלים, אבל. תגיד לי, אתה לא שומע מה שאני אומר לך? אתה חוזר מחר לצבא, פותח את העיניים, פותח את האוזניים, ועושה מה שאתה עושה שם בדרך כלל. מכון סמים? מה?